אברהם קרינסקי, סוכנויות ייבוא ושיווק בע"מ, נוסדה ב-1934. אני דור שלישי של יבואנים של מכונות תפירה. החברה שלנו מתחלקת לשתי מחלקות, אחת ייבוא של מכונות תפירה והשנייה מקררי מיני-בר. בתחום המכונות התפירה אנחנו נציגים בארץ של חברות מובילות והגדולות בעולם, כמו חברת ינומה, שהיא גדול יצרני מכונות התפירה. כמו כן אנחנו מייבאים חברת שניידר, אולימפיה ועוד חברות אחרות. אנחנו מייבאים מכונות מכניות, אלקטרוניות, מכונות אוברלוק אפרט, מכונות ממוחשבות, מכונות רקמה. כמו כן החברה מייבאת גזרות בורדה, המילה האחרונה בעולם האופנה. החברה שלנו מייבאת גם ציוד נלווה למכונות תפירה שכולל ציוד גיוץ, מגהצי קיטור לבית ולמתפרות ומכבש גיוץ תוצרת אלנה שוויץ. המחלקה השנייה של החברה שלנו היא מחלקה של ייבוא של מקררי מיני-בר לבתי מלון. אנחנו משווקים מורשים של רשתות גדולות מאוד בישראל כמו רשת מלונות דן ושרתון וחברת פטל ופרימה. אנחנו משווקים מקררי מיני-בר גם בשיטה של ספיגה, שזו שיטה מקובלת יותר במלונות יוקרה, וגם בדחיסה עם מנוע כמו מקררים גדולים. קרינסקי שלום. יש לנו צוות מדריכים שמספק את המכונות בכל רחבי הארץ מהצפון הדרום. ניתן לעשות את ההזמנות טלפונית או דרך האתר שלנו באינטרנט, ואנחנו מגיעים הביתה ועורכים את ההדרכה בבית הלקוח. אנחנו מעניקים 5 שנים אחריות למכונות תפירה שלנו. הנושא של השירות הוא נושא חשוב לנו מאוד. אנחנו יצרנו משפחה גדולה של לקוחות ומשרתים אותם לאורך הרבה שנים, אספקה של חלקי חילוף, שירות ותיקונים גם למכונות תפירה. אולם הצוגה נמצא ברחוב לוינסקי 82 בתל אביב. יש לנו גישה נוחה עם חנייה ואתם מוזמנים.